אז רק לומר, קודם כל, הדבר המשמעותי ביותר, אנחנו נמצאים כאן במקום שהוא ההוד, והנצח זה ירושלים. הוד והודיה קשורים אחד לשני, עד שלא רואים בעצם את יופיה של ירושלים, ונחש הציון, בחר עוד בירושלים, ושכנתי בתוכך, אז קשה מאוד בעצם להגיד מודים. תחזנה עינינו, אז מודים אנחנו. המודים בא כתוצאה של ההוד. וטוב, סיימנו את ימי ההוד וההודיה, ופה באמת להודות הקדוש ברוך הוא כבר על הקיים, על היש, יש נותן הודעה לשעבר, הוא צריך לעתיד לבוא, אבל צריך עדיין לברך על הרעה, מעין הרעה והטובה, מעין הטובה, לא, מה יצא מחר מהממשלה שהיום תושבע, אנחנו לא יודעים. אבל מה שאנחנו כן יודעים, שזה דבר שהוא מהותי, שבשנה האחרונה, ברגע שאחרי 2000 שנה חשבנו שאנחנו יוצרים בעצם איזושהי ריבונות ישראלית, יהודית, ואחרי שהיינו משועבדים, אין תרבותית ואין ריבונית בימי האומות, אז אין בלמה הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. ימות המשיח התאפיין בכל אופן בגמרא בברכות למדעת, מופיע בשבת, הרמב"ם פוסק את זה בהלכה, בעניין של היציאה משיעבוד המלכויות. השנה שעברה שיעבדנו את עצמנו לחזרה, אחרי 2000 שנה, שהמלכויות החזיקו אותנו, כלומר בלי שגורם אפילו תומך טרור והוא לא מקורי, בעצם החזיק את ממשלת ישראל. היום חזרנו בעצם למה שמופיע ברמב״ם, וחזרה מלכות לישראל יתר על 200 שנה בהלכות חנוכה, שהדבר המהותי הוא בעצם שמכאן ואנחנו מתחילים, מה יהיה מחר אף אחד לא יודע, אנחנו מתפללים כמו שהרב אלישע ברך את הממשלה החדשה בעזרת השם שתושבע, אז שתפעל נכון ותפעל לטובת עם ישראל, כי אם היו 37 אירועי פיגועי ירי בממוצע בשלוש שנים האחרונות, השנה היו 287, זאת אומרת משהו אחר לגמרי, פיגועי ירי. ו-31 קיפחו את יחייהם, בין מכוחות הביטחון ובין מהאזרחים. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת, כן, שאתה נותן בעצם כוח, אתה נותן, אנחנו נתנו את הכוח שהם בעצם ישלטו בנו, והם מעמידים, הכוח המעמיד, אנחנו יודעים שלא מתבטל, לא משנה כמה השיעור שלו, אבל הוא הכוח המעמיד, זה ממשלת ישראל הקודמת. ממשלת ישראל, הייתי אומר ישמעאל, כלומר מי שהעמיד אותה, ופה חזרה מלכות לישראל. יתר על 200 שנה. מי היו המלכים שאחרי זה מלכו אחרי בית חשמונאי, אנחנו יודעים, היו בעייתיים. אבל קודם כל, הדבר המהותי הזה, שזה חוזר אלינו. לדעת שזה דבר מאוד מהותי, והנקודה שאנחנו נמצאים עליה, אומרת התורה כשמביאים את הביקורים, ויביאנו למקום הזה, והייתן לנו את הארץ הזאת. הכרונולוגיה הייתה צריכה להיות הפוך, והביאנו לארץ הזאת, והייתן לנו את המקום הזה. אבל זה מהותי. עד שלא והביאנו למקום הזה, לא קיבלנו את הארץ. כלומר, האחיזה, האויבים מכירים את זה, יש להם גדודי אל-אקצה שנמצאים בצד השני, בכלל מה להם ולפה. הם מבינים שפה הלב. והיו עיניי וליבי שם כל הימים. יש מקום איפה שמשם הברכה יוצאת, יבחרך השם מציון, ומשם, מה נורא מקום, אין זה כי אם בית מילים, זה שער השמיים, מכאן כל התפילות שלנו עולות, אז הברכה יבחרך השם מציון, עושה שמיים בארץ, היא הברכה יורדת לכאן, ומכאן כל התפילות עולות. הדבר הזה הוא מהותי עד כדי כך שאדם כשמתפלל, הוא צריך לחשוב על זה שהוא לא מתפלל אבסטרקטי, מעורפא לבורא עולם, הוא צריך לכוון בסימן צדיק ד' בשולחן ערוך, לפני שהוא פונה לקדוש ברוך הוא שזה עובר דרך מקום. הקדוש ברוך הוא נקרא המקום והכינוי שלו. צריך לכוון פניו לירושלים, לכל המקדש, לקודש הקודשים, ואחרי זה בעצם פונה לתפילה. אז אנחנו צריכים לדעת שהמקום הזה הוא מקום מאוד מאוד ייחודי שאנחנו זוכים למי שככה הבינו מדעו, כמו שאומר הרמב״ם, בהלכות שמיטין ויובלות, ככה, והסיר מעליו את אלוהי חשבוני, ארמים אשר ביקשו בני האדם, מה אומרים, מה חושבים, מי רואה אותנו? יש אחד שרואה אותנו ושמח בנו, ומכאן הוא יראה ויראה. ואנחנו יודעים שמי שכאן מגיע לראות, אז יכול ממש לראות ולהיראות על ידי הקדוש ברוך הוא, כביכול הוא אומר, אתה ממציא את עצמך אליי, אני רואה אותך יותר. כביכול, הוא צריך, הוא רואה אותנו מכל מקום, אבל הוא אומר, אתה באת להראות את עצמך, אני בעצם יראה לך אותי יותר, אתה תראה יותר את הקדוש ברוך הוא. שנזכה בעזרת השם לראות ולהיראות ולגאולה השלמה בקרוב בימינו אמן.